שלום כולם, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-28 לאוקטובר 2015, יום רביעי. היום בבוקר אנחנו מתעוררים למשולש אדמה גדול ויפהפה בשמיים, שמכניס המון הרמוניה לתוך החיים שלנו, לתוך מערכות היחסים שלנו. נותן לנו תחושה של שלווה, נותן לנו תחושה של שייכות למקום, לטבע, ליקום באופן כללי. והרבה סוג של הרגשה של רגיעה. מהלוח הזמנים ההקטי והריצות שאנחנו עברנו בימים האחרונים. ואם אתם עשיתם עבודה טובה בימים האחרונים, אז היום אתם תקבלו על זה את הדיבידנדים. ובכלל זה זמן מצוין בשביל לבנות קשרים של חיבה ושל אהבה במערכות יחסים עם אנשים שהיה לנו קצת חיכוכים וקצת כאב איתם בזמן האחרון. זה הזמן ככה לעשות את ההתקרבות מחדש. מלבד זאת, וזה משהו שגם יכול לעזור לכם לשים דברים בפרספקטיבה נכונה, בימים האלה יש מולות בין יופיטר לבין נפטון, וסליחה, בין יופיטר לבין חירון, והדרישות שלנו מהעולם באופן כללי ומהאנשים סביבנו באופן יותר פרטי, יכולים להיות מאוד מאוד גבוהות. אנחנו יכולים לבקש משהו שהוא מושלם. ובמקום שיהיה לנו ציפיות מאוד גבוהות, ודרך אגב גם להם יכולים להיות מאיתנו, מה שאנחנו צריכים לעשות זה להפסיק להתרכז בשכנים, ולהתחיל להתרכז בעצמנו, ולעבוד ולעשות את עצמנו יותר רוחניים, יותר טובים, דווקא מתוך ההכרה בפלטות של עצמנו. אז שיהיה יום מוצלח. תודה שהייתם איתי. נתראה מחר. בועז פיילר, להתראות.